ושרה הקמנו ארגון. מחתרת. יש מלחמה בחוץ. זמננו הולך ועוזר. האש של נילי לא תכבה. מישהו חייב לעשות את זה. מישהו חייב לקחת סיכון להגיע לבריטים. לטובת ארץ ישראל. מה אם יתגלה שיוסף רצח את אבשלום? לא יכולה לשמוע את זה! לא יהרסו את מחתרת נילי. לא יהרסו אותנו בשום מחיר.